כל גבר פה הולך עם מצ'טה ומשמש אותם גם לשטח וגם ככלי הגנה במלחמה. הוא מחמם אותו, מרשך אותו, הוא מחסם אותו גם, מחזק אותו, אולי זה התפקיד שלהם. כמו שאצלנו יש מאפיות ללחמניות, פה יש מאפיות לבתי מלאכה של מצ'טו. מחכה למכה בפטיש, אחד מלמתת מלאכות שבת, יש תמיד את ההקעה האחרונה. בואו נשים לב למכה האחרונה. אופס, זאת הייתה המכה האחרונה. קבלת לעבודה. Thank you.